איזה אחד ישב על פיאט פונטו. עצר ברמזור לידו היה מישהו עם מרצדס. כתוב על המרצדס אם, מייבח. התחיל כלל. למה יש לו ואין לי? למה הוא ולא אני? איזה אוטו? הלוואי עליי את היפה הזה, הלוואי עליי. למה אני נוסע על פונטו גיר רגיל, הלכו לי הרגליים? וזה בטח, יש לו נהג אוטומטי, מורד. הגיע עוד רמזור, עצרו, אומר, למה השם, למה אתה מרחיב לי פעם שנייה? יאללה, ראית אותו פעם מוצר? ברמזור השלישי הוא עצר אחרי אוטו, אז הוא ראה את האחורה של המרצדס. אחר כך הוא היה קדימה של המרצדס, הוא שש רמזורים, המרצדס לידו והוא מקלל. אמר, לא, משהו פה השם רוצה ממני. אמר, עכשיו אני אשאל אותו שאלה. אמר לו, רמזור הבא, אם זה קורה, אני עוצר אותו, אני אשאל אותו למה זה ככה. היה עוד רמזור, ברמזור הוא אמר לו, צדיק, אני יכול לשאול אותך שאלה, אבטח רגע את החלון. הוא הסתכל עליו כזה, ככה, יושב. אמר לו, אתה יכול לפתוח את החלון? נו, יגיע, אבטח, נפתח את החלון, תפתח רגע. נזמן יש לך אותו כזה, אבל יש. הוא מסתכל עליו, והחלון לא שומע מה, זה בטח שמע מוזיקה שם, אני יודע מה. שמע שאייל גולן השיר החדש, אני יודע מה הוא שמע שם. אמר לו, פתח חלון. אז הוא חיבה את אייל. אמר לו, מה צדיק? אמר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו, כן, צדיק. אז הוא מסתכל, אמר לו, יאללה, איזה גאפתל אתה, אתה אפילו לא זז. כן צדיק, מה צדיק? אז הוא אומר לו ככה, למה אתה מדבר ככה צדיק? אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה, אתה לא יכול קצת, משהו קצת, השתחוויה, קצת ענבה? אז הוא אומר לו, איך אתה שופט אותי ככה, צדיק? אומר לו, שמע, תעצור רגע בצד, אני חייב להחליף איתך שתי מילים. הוא אומר לו, תפדל, בוא. עצר בצד, הוא עצר בצד. אז הוא יושב באוטו, חכה שזה יצא, הוא רואה שהוא לא יוצא. אמר לו, גאפתן הזה אני אצא אליו. יש לי פיאט אונו. יצא אליו, בא אליו, אומר לו, תגיד, יש לי שאלה. למה יש לך מרצדס ולי יש פיאט אונו? אמר לו, מה? אמר לו, אתה חייב, שמע, אתה לא מכיר אותי. תגיד לי את האמת, אחי, אתה תצא אם אני טוב, אני תחן שיקה. למה יש לך מרצדס ולי פיאט אונו? למה אני שובר את הזוג רגיל ואתה יושב פה במסגן, ככה. אמר לו, אם תזוז מאוטו, אני אראה לך. אה? אמר לו, זוז, אני אראה לך. ההוא זז מהאוטו, הוא ראה, נפתח, יוצא על כיסא גלגלים. אמר לו, רוצה להתחלף איתי? אמר לו, חיים שלי, שיהיה לך מרצדס לבריאות. חיים שלי, לא רוצה להתחלף איתך, אני חוזר לפיאט אונו שלי, אהוב שלי. שיקח, חיבוק, הלך. בחיים זה ככה. בחיים בוחנים ושופטים וחושבים שמה שנראה שיש לו, אני רוצה גם. זה הכי טוב בעולם, לא. בחיים לא הבחוץ קובע, הבפנים קובע. לא קובע איך הוא מחייך לך! קובע איך הוא מחייך בפנים.